גלה לנו הבעל שם טוב, סגולה. אדם שמקיים סעודת מלווה מלכה, סעודה רביעית, שהיא לכבודו של דוד המלך. דוד המלך זוכה רגל הרביעית, שהוא בעצם רגל הראשונה, ודיברנו על זה כבר פעם. מתקיימת סעודה רביעית לכבודו כל מוצאי שבת. בא הבעל שם טוב ואומר לך, תקשיב, בסעודה הזאת אתה יכול להרוויח. אם אתה תעשה סעודה על פת, תלך תיטול ידיים, תישאר עם בגדי שבת, תהיה מהודר, ותשתדל לאכול את הסעודה הזאת על שולחן שבת, לא במטבח, לא באיזה פינה. שב על שולחן שבת, תדליק 4 נרות לכבודו של דוד המלך. דע לך, אתה זוכה ל3 דברים, מבטיח לך הבעל שם טוב. א', שמיד דוד המלך ניצב ומתיישב איתך לשולחן. כתוב, אין סעודת מצווה נקראת סעודת מצווה, אלא אם כן מצוי בה תלמיד חכם. יש לך תלמיד חכם וצדיק וקדוש יותר מדוד המלך? אז איך שאתה עושה סעודה לכבוד דוד המלך, מוצא על הפת, תגיד, פשוט דוד המלך בא על הסעודה, תכוון לכבודו. תראה מיד, אומר הבעל שם טוב, הוא מתיישב לידך. 2, זוכה שלא מסתלק מן העולם עד שיראה את דוד המלך. כאן אתה תראה אותו, שאלה אם תהיה לך זכות לדעת שזה הוא, אבל הוא מבטיח לך שאתה תפגוש אותו. ואחרי 120 הוא יגיד לך, אתה זוכר? היינו בסופר, באת לצאת, נתקלת, זה הייתי אני. מי שזוכה, גם מגיע לדרגה שהוא רואה עין בעין. והדבר השלישי, תקשיבו טוב, מובטח לו, שאם עושה סעודה עם פת, והמוציא כמובן, נטילת ידיים ובשמחה ומדליק 4 נרות, מיד יאמר, אם חלילה יש לו איזה עניין של קושי, של איזה בעיה, חולי, שלו, של אחד מבני ביתו, יאמר, ואני אומר ואני מצטט לכם, ריבונו של עולם, בזכות דוד המלך, שאני רגיל לסעוד את סעודתו כל שבת, ואני מדליק 4 נרות בסעודתו, זכותו של דוד מלך ישראל בן ניצבת בת עדיאל, יאמר את זה, אני מבקש שיגנו עליי ויושיעו אותי בדבר כזה וכזה, יפרט את מה שהוא צריך, מבטיח לו הבעל שם טוב, שמיד אותו רגע עולה דוד המלך לפני הקדוש ברוך הוא, לא זז עד שמושיעו מאותו עניין שביקש. זוכה שדוד המלך אוכל איתו בשולחנו. זוכה שלא יצא מן העולם עד שיראה אותו עין בעין. וזוכה שאם צריך לאיזו ישועה, מיד מבקש ונושע. למה? זה דוד המלך. זה דוד בן ניצבת בת עדיאל. איזה כוח עצום, מבהיל, מפחיד, רק לחשוב על הדברים.